אהלן חברים, שבוע טוב וברוכים הבאים לסקירה. מתנצל על הדיליי, הקלטתי כבר שתי סקירות. בראשונה גיליתי שהמיקרופון שוב לא עבד כל הסקירה, בשנייה שמעו גרוע, אז עכשיו אני מקליט את אותה סקירה בפעם השלישית ברצף מהבוקר. אז לי זה לא טוב, לכם זה מעולה. לי זה לא טוב כי נגמר לי כבר הכוח, אבל לכם זה מעולה. למה? כי אני עכשיו, תוך כדי השלוש סקירות האלה שאני עושה, עוד שמתי לב גם לדברים חדשים וגם לדברים שקצת הייתי יכול להגיד בצורה יותר מדויקת, ואני ככה הרבה יותר מפוקס והרבה יותר מכוון למה אני רוצה לדבר איתכם, ככה שהסקירה הזאת תהיה לדעתי גם הרבה פחות חופרת ממה שניסיתי לעשות בסקירות הקודמות, בשתיים הקודמות. אז יאללה, בוא נתחיל. קודם כל אני רוצה, כרגיל, להתחיל מהגרפים של החוזים העתידיים. אני רוצה שנייה להסתכל על הנסדק, כי בעצם הנסדק כרגע בעצם מנסה לבחון את אחת הרמות הכי חזקות שראינו בזמן האחרון, לא רק על הנסדק, אגב, בכל גרף, שזה ה-20,360, פחות או יותר, הקו הלבן הזה פה, כמו שאתם רואים, שהוא בזמנו היה לי אז שיא כל הזמנים באזור יוני, ולאחר מכן נבדק ברמה תוך יומית אין ספור פעמים. באמת אני לא זוכר מתי ראיתי רמה כזאת חזקה, גם תמיכה וגם התנגדות, בעיקר למסחר היומי, וכשפרצנו אותה לאזורים הגבוהים האלה, לשיא כל הזמנים, חיכיתי שכשנגיע אליה סוף סוף יהיה לי שוב הממשק איתה עם ה-360. אז מי שלא סוחר מסחר יומי פחות יתחבר ופחות יבין את זה, אבל מי שכן נוגע בנסדק ברמה התוך יומית, זוכר גם אני כל הזמן לדבר על זה שה-20,360 זאת הרמה הכי חזקה שאני ראיתי באמת בשנה, שנתיים האחרונות בתוך היום בנסדק, והנה היום או השבוע, כבר מסוף שבוע שעבר, כבר ביום שישי, מה-15 בנובמבר, אנחנו פוגשים אותה גם ברמה הסווינגית, מה שנקרא, גם בגרף היומי, אנחנו פוגשים את ה-360, אחרי ששברנו, פרצנו למעשה את השיא הקודם, שיא כל הזמנים של ה-11 ביולי, וייצרנו שיא חדש ב-21,324, אז 320, כן? אז אנחנו עכשיו חוזרים ל-20,360 אחרי שבוע מאוד מאוד אדום בשווקים, שכנראה הגיע כתוצאה ממימוש רווחים סלש צינון קירור של אחרי הבחירות, אחרי הרלי שהיה בבחירות, בנוסף גם הרלי של הביטקוין. ומי שפה איתי הרבה זמן ורואה את הסקירות שלי עוד מתחילת השנה, יודע וזוכר שעוד בינואר, פברואר, בתחילת השנה, אני אמרתי שאני בטוח שהביטקוין יגיע עד סוף השנה לבין 90,000 ל-100,000 דולר. אני עדיין חושב שהוא יגיע ל-100,000 דולר. לא יודע אם זה יקרה עד סוף 24, אולי קצת לתוך 25, אבל שמח לראות שהתחזית התגשמה, ואני מקווה שגם אתם רכבתם על זה. בכל מקרה, אנחנו ניגע גם בביטקוין. המצב שלו לא באמת השתנה מהסקירה הקודמת, מאז הפריצה הגדולה, מאז שהוא יצא באמת מאותה תבנית דשדוש, אבל כן נבין שנייה לאן האופציות שלו עכשיו מפה. בכל אופן, אנחנו כרגע ניצבים בפני שבוע שאמור להוציא אותנו מהשבוע האדום הזה, ואמור בעצם להחזיק אותנו איפשהו פה על הרמה הזאת. אם אנחנו נשבור מתחת ל-360, אנחנו נהיה בבעיה קשה, בגלל שאנחנו כבר נכנסים לסוף נובמבר, שזה בעצם מתחילים שני החגים המרכזיים של האמריקאים, חג ההודיה, ה-Thanksgiving וכמובן הקריסמס, חג המולד, שאלה בעצם גם החגים החזקים וגם סוף השנה, שדיברנו על זה, בדרך כלל מביאים איתנו עליות, רלי של סוף שנה, אז אנחנו לא רוצים להתחיל את הרלי הזה כשאנחנו מתחת לתמיכה הכל כך חזקה הזאת. המטרה שלנו השבוע היא להרים את הראש מעל המים ולהתאמך פה מעל ה-360 ואפילו להגיע חזרה לשיא הקודם, שזה השיא השני של כל הזמנים, ה-21,000 עגול. שימו לב, גם שמתי אותו בכוונה במחיר עגול. אז כן, אני רוצה לראות השבוע את התנועה הזאת בין הרמות האלה, ואני מוכן באמת, אני קונה כל תרחיש חוץ משבירה של ה-360. אין לי בעיה שנדשדש פה, אין לי בעיה שנרד ל-360 ונעלה קצת, אבל ממה שאני רואה ומאיך שהגרף נראה ברמת אפילו מגמה הזאת שהוא יוצר לנו מאז ה5 באוגוסט, מאז אותו יום אדום מאוד מאוד בבורסה, אחד הימים החלשים ביותר שידע השוק, שבסיוע הנסדק הגיע למינוס 6%.
אז אנחנו מייצרים קו מגמה מאוד מושלם שנתמך 4 פעמים, ובעצם ייצר לי את ה-higher lows של המגמה העולה הזאת, את השפלים העולים, ככה שהתמיכה גם ב-360 וגם בקו המגמה הזה בנסדק נראית לי מאוד מאוד הגיונית, מה גם שה-360 כמו שאמרנו היה בעבר שיא כל הזמנים, מה זה בעבר? לפני בסך הכל חצי שנה הוא היה שיא כל הזמנים, אז מה שאני רוצה לראות זה בעצם את המשך המגמה הזאת, נעלם לנו הגרף, את המשך התנועה העולה הזאת, בין אם זה על ה-360, בין אם זה על קו המגמה, לא אכפת לי שישבור את הקו מגמה קצת, זה לא כזה קריטי לי, כל עוד הוא לא שובר את ה-360, אנחנו בסדר. אז למה אני אומר את זה ישר על ההתחלה, ובעצם קופץ למסקנות שלי להמשך השבוע כבר מהגרף של הנסדק? כי בסופו של דבר, הגרף של הנסדק, עם כמה שהוא חזק, הוא גם זז בצורה מאוד בריאה ומאוד הגיונית, אוקיי? הוא יכול לתת לי ריצות מאוד חזקות בלי לתקן, והוא יכול לתת לי עליות מאוד בריאות עם תיקונים מאוד גדולים, שחלקם אפילו יעצרו על פיבונאצ'י, וכמו שזה נראה, אנחנו בעיצומו של התיקון השלישי במגמה הזאת, וזה נראה שהוא תיקון מספיק בריא וגדול, בשביל שנוכל להתאמך פה ולעלות לשיאים חדשים. אני מאוד מקווה, שוב, כמו שאמרתי, שהתמיכה על ה-360 תקרה ממש עכשיו, כדי שנגיע לרלי של סוף שנה כבר עם תנופה למעלה, ויהיה לנו מאוד קל לאסוף ולשבור את השיאים, לפרוץ את השיאים הקודמים האלה. אם אנחנו נסתכל על ה-S&P, שוב, לחוזה העתידי של ה-S&P, ל-ES, אנחנו נראה את אותה מגמה בדיוק. אוקיי? אל תתייחסו לתמיכות, למדרגות האלה. אני רוצה ששוב נסתכל על אותה מגמה, פה קיבלנו פחות נגיעות, שוב, שני נכסים שונים, לא יכולים לזוז בדיוק באותה צורה, אבל כן אנחנו רואים את אותה מגמה שמייצרת לנו תיקונים בריאים, ודי, מה שנקרא, נראים לעין, בניגוד לתיקונים שראינו ברלים הקודמים, בין אם זה הרלי של אפריל עד יוני 2024, בין אם זה הריצה של תחילת 2024, שראינו תיקונים מאוד קטנים, אפילו 2023 שראינו את הריצה הזאת עם המגמה באמת מאוד מושלמת הזאת שהייתה בנויה מתיקונים סימטריים ושווים, אז עכשיו אנחנו מקבלים קצת תיקונים יותר אגרסיביים, שזה מה שקצת מפחיד את הקונים, זה קצת מה שמכניס לפאניקה הרבה אנשים. אני כרגע ממש לא נכנס לפאניקה מזה, אלא פשוט חוזר למתכונת הלונגים, שאם אתם זוכרים עצרתי אותה לשבועיים עוד מהסקירה של לפני שבועיים, שאמרתי אנחנו לפני הבחירות לקראת החלטות ריבית ו-CPI, אני מעדיף כרגע לשבת על הגדר, מחכה שהמחירים יחזרו טיפה להיות שפויים, אולי נגיע חזרה לתמיכה הזאת, ואז אני אחפש שוב את הלונגים שלי. כמובן יש לי עדיין לונגים שרצים עוד מלפני כן, אבל כן, אני עכשיו יכול סוף סוף להכריז על החזרה שלי לחפש לונגים, אוקיי? הסטאפים שאני אראה לכם היום, הם סטאפים שמתאימים ברמת הטיימינג לתקופה שבה אנחנו נמצאים, אנחנו רוצים לנצל את המחיר שירד ולקנות מניות ביותר זול. האם הנקודת כניסה שלנו תהיה ממש השבוע, היום, מחר, מחרתיים? אנחנו נחכה יותר לאלמנטים הטכניים. אני כן חושב שזה יקרה, אבל בשביל זה אנחנו נצטרך להיכנס לגרפים יותר. אז לפני שניכנס לגרפים של מניות, של עסקאות הסווינג שאני מתכן לשבוע הקרוב, בואו שנייה ניתן איזשהו בריף קצר על היומן של אינבסטינג. אגב, נתקלתי בזה השבוע, אני יודע שזה לא קשור, עם שני חבר'ה שלמדו אצלי וככה דיברנו על אינבסטינג. אנשים לא יודעים שאינבסטינג זה אתר ישראלי, כן? investing.com, אני חושב דרור אפרת, בחור שייסד אותו, הבחור שמנכ"ל גם את החברה, עשו עליו אקסיט כמובן, אינבסטינג נמכר, לא זוכר את הסכום, אבל סכום באמת מטורף, אם אני לא טועה כמה מאות מיליוני דולרים, נמכר לאיזושהי חברה, איזושהי קרן אמריקאית גדולה, אבל האתר עצמו, investing.com, אוקיי, אפשר גם לראות פה, זה אומנם מראה את השפה, אוקיי, ואת התצורה שבה אני רואה את האתר, IL, אבל בלי קשר, investing.com זה אתר חבר'ה של ישראלים, ככה שתדעו, בלי קשר. אז בכל מקרה, אין לנו השבוע הרבה החלטות והרבה אירועים כלכליים מקיפים, חזקים מדי, וטוב שכך. אנחנו אחרי בחירות, אחרי CPI, אחרי PPI, אחרי החלטת ריבית, אחרי 1,900,000 אירועים כלכליים, והשבוע קיבלנו חופש.
לא היום ולא מחר, רק ברביעי מתחילים הנתונים, וגם שם זה מתחיל בקטנה עם ליין נפט גולמי, הולך לתביעות ראשונות לדמי אבטלה, שיעשה קצת תנודתיות ב-3:30 ביום חמישי. הפתיחה של יום שישי קצת תהיה תנודתית גם בגלל הנתונים וגם בגלל שזה יום שישי. אני לא באמת רואה פה איזשהו משהו להיזהר ממנו, או משהו שאני יכול לרכב עליו, אז מבחינת נתונים כלכליים אין שום דבר שכרגע מעניין אותי, וזה טוב לי במיוחד לטיימינג של איפה שאני נמצא עכשיו. אני רוצה להתחיל לחפש סטאפים ללונג, אני רוצה להתחיל להעמיס מניות בתיק שלי לטווח ארוך ואפילו לטווח קצר יותר, אז אני לא רוצה הפרעות מבחוץ. אוקיי, עברנו את הבחירות, עברנו את האירועים הכלכליים, עכשיו אפשר באמת להתרכז נטו בטכני. אוקיי, אז בואו נעבור שנייה כרגיל על העסקאות הפתוחות שלנו כרגע. יש לנו, רוב העסקאות שלנו מצליחות, יש לנו עסקה אחת מחורבנת שפשוט עדיין לא נגע בסטופ, אז אנחנו נותנים לה לרוץ, מניית ג'ומיה, שיחקה איתנו הרבה. אני עדיין בפנים, אוקיי, נטו בגלל שכבר יש לי היסטוריה עם המניה הזאת, ואני זוכר את התנודתיות שלה טוב מאוד, אז אני גם נותן לה מרווח נשימה, נותן לה סטופ יחסית רחב. בואו נסתכל. אז יודעים מה, אני אתחיל מג'ומיה, נראה שנייה מה המצב שלה. אז בג'ומיה אנחנו מאוד קרובים לסטופ, את הסטופ שמתי, אוקיי? קצת מתחת לשפל הזה, כלומר באזורים האלה, אנחנו מאוד קרובים לשם, אם אנחנו נצא שם בסטופ, לא נורא, זאת המטרה של עסקאות סווינג, להיות מוכן לזה שגם אם תיקח 10 עסקאות ותיפול ב7 ותיקח רק 3, אתה עדיין מורווח. אז ג'ומיה זאת העסקה הראשונה שתצא לנו בסטופ לוס, אולי מאז, אני חושב, מאי, ממש בחצי שנה האחרונה, ואני סבבה עם זה, אני בסדר עם זה. עדיין אני כן מאמין ללונג ריינג' שאנחנו נראה את הריצה מתישהו לסגירת הגאפ הגדול הזה. אני פשוט לא מספיק בטוח להאמין בזה שזה יקרה בזמן הקרוב. אני מקווה שהראלי של סוף שנה יגרור איתו גם מניות קטנות כמו ג'ומיה, אבל בכל מקרה הגאפ הזה יהיה חייב להיסגר מתישהו. בגלל זה אני עדיין הייתי, מה זה עדיין? אני הייתי מאוד, מה שנקרא, נינוח עם הסטופ ונתתי לו מרווח נשימה, לא חנקתי אותו, גם בגלל שאפשר לראות את זה ככה, הרי כשנכנסתי באזור הזה פחות או יותר, שמתי את הסטייק שלי בסגירת הגאפ, אז הרשיתי לעצמי להיות מאוד רחב עם הסטופ, אוקיי? לתת סטופ מאוד רחב, ככה אני עדיין ביחס שהוא טוב, יחס שהוא רווחי, מעל 1 ל-2, אוקיי? לדעתי גם היחס סיכוי שלי היה קצת יותר גבוה, יכול להיות ששמתי את הסטופ אפילו יותר צמוד, כי אני כן זוכר 2.5, אני צריך לבדוק את זה. בכל מקרה, ניתן לה לגעת בסטופ לוס, אם היא תיגע, אין מה לעשות, אם לא, הכל בסדר. בואו נעבור לאינטל ו-SOXL, אז באינטל קצת הצטנן לנו הרווח, אוקיי, מי שזוכר, אנחנו בעסקה מאוד ארוכה כבר על אינטל, הרבה זמן, היינו ב-17% רווח, ירדנו ל-8%, אין מה להגיד, עד שהגאפ הזה לא נסגר, אני בעסקה. SOXL, המאכזבת הלאומית, באמת עסקה שברמה הטכנית מאוד בניתי עליה. שוב, הסטופ לוס עדיין לא הופעל פה, הוא גם רחוק מלהיות מופעל, מסיבה מאוד פשוטה. אני נכנסתי ל-SOXL משתי ציפיות מאוד ברורות. אחת זה שהאלמנט הטכני שראינו פה עם הסטייה ב-RSI בין התחתיות, ושימו לב לזה גם, וגם ההיפוך באזור הזה יוביל לעליות. לא חיכיתי לפריצה של ה-200, אני הייתי עושה זאת שוב כמה פעמים, אבל האלמנט השני שהכניס אותי לעסקה הזאת זה ש-SOXL, שוב, תעודת צד של הסקטור, של התת סקטור הכי חזק בשוק, השבבים, אם יהיה ראלי חזק של סוף שנה או של פתיחת 2025, SOXL תהיה מהמניות שיטוסו הכי הרבה ויותר מזה. אז גם בגלל שאני מאמין בה ברמה הטכנית, שאומנם קצת התערערה לי, אני נותן לה לרוץ, כי גם אם היא תרד עוד, אני אפילו אנצל את זה ואקנה עוד כמות כדי למצע את מחיר הכניסה שלי, כי זאת מניה שבריצה הגדולה של השוק היא תהיה מאלה שיובילו אותו, והיא תעלה הרבה, יש לה הרבה לאן לעלות לשיאים הקודמים, אני מאוד בונה עליה, אני דווקא ממש לא פסימי איתה, זה אגב לדעתי זמן טוב לקנות אותה גם למי שלא נכנס עדיין לעסקה, לא לטווח ארוך של שנים קדימה, אבל כן לסווינג שהוא קצת יותר ארוך, לאזורי החודשיים פלוס, אני מאוד ממליץ עליה. שוב, כמובן אין לראות בזה איזושהי המלצה, אסור לי גם להמליץ לכם לבצע איזושהי פעולה, אבל כן אני אומר לכם שמי שלא קנה ומי שלא נכנס עדיין לעסקה, יכול לנצל את המחיר הנמוך ובאמת לתפוס אותה מאוד נמוך.
ב-MSTR כבר יצאנו ברווח, כמובן נכנסנו עוד באזורים האלה, מי שזוכר, בזכות הריצה של הביטקוין, הגענו לאחוזים באמת משוגעים, כמעט 50% של רווח. אני אוריד את המניה מהרשימה. פוטו, מי שזוכר, כמעט נכנסנו לעסקה, לא נכנסנו בסוף, פספסנו את כל העלייה הגדולה הזאת, אין מה לעשות. אולי תחזור שוב לפיבונאצ'י 618, אני מבחינתי מוריד אותה מהרשימה, לא רוצה להתרכז בה, רוצה להתרכז בסטאפים חדשים. אותו דבר עם ניאו, שגם שם חיכינו, שימו לב, חיכינו ל-618, אוקיי? בואו נשים את הממוצעים כדי שתוכלו לראות. חיכינו ל-618, עוד מהאזורים האלה, ברגע שפרצנו את ה-20, רצינו להיכנס, בכל מקרה חיכיתי, בגלל שאני מאוד זהיר עם מניות ציניות, רציתי לקבל את כל האישורים שיש, לא קרה היפוך בין הממוצעים, לא נכנסתי, וכמו שאתם רואים, זה גם לא היה מצליח אם הייתי נכנס, אז מזל שלא נכנסתי. את ניאו אני מוציא החוצה. אז כרגע, אינטל, SOXL וג'ומיה, אלה המניות שרצות. על SOXL אני בונה יותר הטווח הארוך, ג'ומיה אני אתן לה לנשום, באינטל אנחנו ברווח, אחרי שגם סגרנו רווח מאוד יפה ב-MSTR, אז סך הכל מצבנו טוב מאוד. בואו נעבור לסטאפים החדשים שלנו לקראת התקופה הקרובה. בעצם הלונגים החדשים שאני מרשה לעצמי סוף סוף להתחיל לחפש בעקבות העליות בשוק. אז אחת המניות שאנחנו נסתכל עליהן היא דומה ל-MSTR מאוד בתנועה, מניה שקשורה ועוקבת אחרי הביטקוין. אז בואו שנייה נסתכל קודם כל על הגרף של הביטקוין. אז כמו שאתם רואים, אין לי מה לנתח אפילו את הביטקוין, דיברנו על זה, עוד מה-FVG החזק מאוד הזה, הוא ייצר לנו את הדשדוש הזה, שבעצם מראה לנו את הסייקל שהוא עושה כל הזמן. הביטקוין הרי עובד בסייקלים, במחזוריות של פריצות דשדושים, פרץ את הדשדוש, ועכשיו הוא מנסה שנייה לצנן ולקרר טיפה את המחיר. אני לא אתפלא אם אנחנו נראה אפילו ירידות לאזורים האלה בזמן המאוד קרוב, כדי שנוכל להמשיך לעלות למעלה. הביטקוין מספיק חזק גם כדי לפרוץ מפה, אבל אני לא חושב שזה מה שיקרה. אני חושב שכדי לעלות עוד הוא יהיה חייב טיפה לקרר, אז ככה שבמטבע עצמו אני לא משקיע, אני אמרתי לכם, אני משקיע במניות סביבו שקשורות אליו, ואחת מהן היא קוינבייס. עכשיו בקוינבייס, כמו שאתם רואים, יש לי רמת התנגדות מאוד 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 חזקה שנבחנה מעל 3 פעמים בשנה האחרונה. סימנתי אותה עוד מזמן, עוד מהאזורים האלה, כשהיא עצרה אותנו גם פה. חיפשתי לקחת עליה עסקאות לונג בפריצה, היא לא נפרצה, ועכשיו עם הריצה של הביטקוין הרמה הזאת סוף סוף נפרצה, 275, אחת הרמות הבאמת חזקות של קוינבייס. ומה שבאמת מעודד אותי וגורם לי לאופטימיות, זה הריטסט הזה שהיא עשתה עליו בזמן שהשוק יורד. כלומר, קוינבייס ניצלה את הירידות בשוק, ובעצם היא ייצרה ממנו את הריטסט הזה לקראת העלייה החזרה ביום שישי. ככה שהדבר הזה שאנחנו רואים פה זה בעצם ניצול טוב של השוק לקראת, וכמובן מגובה בווליום מטורף. אז הריטסט הזה גורם לי להיות הרבה יותר אופטימי, כי אנחנו סוף סוף בודקים את רמת ההתנגדות הכל כך חזקה הזאת מלמעלה והופכים אותה לתמיכה, ובעצם גורמים לגרף להיות קצת יותר חזק אל מול התמיכה הזאת ממה שהוא היה קודם. אם אנחנו נסתכל על הממוצעים הנעים, אנחנו נראה באופן ברור שאנחנו כרגע בהיפוך חיובי, ה-200 רחוק מאיתנו, יש ווליום מעל הממוצע. הדבר היחיד שאני חייב להגיד, רק קוינבייס היא מניה תנודתית מאוד. קוינבייס היא לא מניה לבעלי לב חלש, או לאנשים שרוצים להיכנס עם כמויות גדולות. גם אני לקוינבייס הולך להיכנס כנראה היום בסגירה, אני מקווה או מחר, עם כמות לא כזאת גדולה, נטו כי גם ה-risk to reward שלה יהיה שווה את זה גם בסכום נמוך. כלומר, אם אנחנו נסתכל על יעדים, אוקיי? אנחנו נסתכל שיש לנו יעד ב-370, אוקיי? פחות או יותר, עד 370 יש לנו 24%, אוקיי? במהלך שנראה לא גדול בכלל על הגרף. אותו דבר יהיה לנו גם בהפסד כמובן. בגלל זה אני אומר שקוינבייס היא מניה די תנודתית, וצריך להסתכל פעמיים על הגרף לפני שנכנסים, אפילו יותר, כדי להבין האם העסקה הזאת היא בשבילי, או שגם אם היא בשבילי, האם אני נכנס עליה בכמות רגילה, חצי כמות או אפילו פחות. מי שרוצה אגב חלופה לקוינבייס,
מניית הוד, דיברנו עליה הרבה, רובין הוד, גם מי שזוכר, אז עשינו עליה עסקת לונג, אוקיי? שסגרנו אותה בסוף בברייק איבן, אוקיי? עסקה שהייתה מאוד מוצלחת, הגיעה כבר לאיזה 20 ומשהו אחוזי רווח, ורק על החזירות שלנו יצאנו בברייק איבן, אבל בכל מקרה גם רובין הוד מייצרת לי איזשהו סוג של ריטסט כמעט על הגאפ הזה שנפתח פה, אולי אנחנו נצטרך לבדוק אותו מלמעלה עוד פעם. בכל מקרה רובין הוד פשוט נסחרת במחיר מאוד זול, לעומת הפוטנציאל שלה, היא אמורה להיסחר באזורים האלה של $40-50, היא הרבה מתחת, היא באזורי ה-30 עכשיו. אם הייתי צריך לבחור, הייתי הולך יותר על כיוון של קוינבייס, אולי ראיות ומרה, פחות הוד, אבל הוד היא אחלה של אלטרנטיבה. גם בראיות ומרה, שהגרפים שלהם נראים דומה, אז אנחנו רואים את התיקון המאוד חזק ואגרסיבי הזה שקרה מהקצה, 20 ומשהו, 26-27%, לא מתקרב לפיבונאצ'י, מי שרוצה לדעת, אבל כן אנחנו רואים פה חזרה להתנגדות מאוד חזקה, שעכשיו הופכת לתמיכה, אז בוא נגיד, אם אני אכנס השבוע, כנראה היום או מחר, לאחת ממניות הקריפטו, זה יהיה או לקוינבייס או לראיות. בוא נסתכל על מרה, הסתכלתי עליה בבוקר, מצב די דומה, זה יהיה או ראיות או קוינבייס. אוקיי, בוא נעבור לעוד מניה שהסתכלתי עליה, הסתכל עליה כבר הרבה זמן, דראפטקינג, גם היא מייצרת לי איזושהי תבנית דומה של חזרה לתמיכה, חזרה להתנגדות שהייתה פעם והפכה לתמיכה. אם אנחנו נפתח גם פיבונאצ'י, במגמה הקטנה הזאת אנחנו נראה שאנחנו לא רחוקים בכלל מה-618 ואפילו שלחנו פתילית די קרובה ל-618 ביום שישי. יכול מאוד להיות שיש לנו פה הזדמנות טובה לתפוס את הלונג הזה. מה שאני רוצה לראות כדי להיכנס ללונג בזמן הקרוב זה את הגרף נתמך על התמיכה הזאת חזרה וחוזר להיות באיזושהי זווית כלפי מעלה, לפני שהממוצעים התחלפו לי חזרה לאיזשהו ממוצע דובי. מי שלא שם לב, יש פה גם את אתם רואים את הממוצע האדום, את ה-200, שהוא תומך אותנו בדיוק איפה שאנחנו נמצאים, אז מבחינתי גם הוא מאשר לי באמת שאנחנו כרגע יותר חזקים מהשוק, אבל עם דראפטקינגס אני אהיה קצת יותר סבלני ואני אחכה קצת יותר מיום כדי להבין אם אני נכנס. אוקיי, ובואו נראה עוד מניה אחת אחרונה. מניית C Limited, אוקיי, שגם היא קפצה בעקבות הביטקוין, ויצרה לנו פה איזשהו גאפ שלאט לאט הולך ונסגר עם השבוע. בדרך כלל הגאפים האלה שנוצרים מאירוע חיובי, גם דוח מעולה של C Limited, נסגרים וחוזרים לעליות. אני מאמין, אני לא יודע אם אנחנו באמת נסגור אותו השבוע, אבל בוא נגיד דבר כזה, אם הגאפ הזה עד לפה ייסגר, שלא נשאר לו עוד הרבה, עוד כמה דולרים לרדת, אני אחפש את עסקת הלונג שלי רק כדי לקבל את הפול בככה קטן הזה לאזורי $108. מפה יש לי פה איזה 10-12% לאסוף, אז זאת עסקה ששווה לשים עליה עין, וזהו מבחינתי, אלה הסטאפים שאני מסתכל עליהם. דבר נוסף שרציתי להגיד לכם גם, הסתכלתי על טסלה בבוקר, גם היא מייצרת לי את אותו אלמנט של ניצול הירידות בשוק בשבוע האחרון כדי להתמך על איזושהי רמת התנגדות מהעבר, כדי בעצם, אז אגב זאת הרמת התנגדות הזאת, בעצם כדי לייצר לנו איזשהו ריטסט, אנחנו רואים שהיא כבר עולה $20 בפרי מרקט, אוקיי, היא עולה כבר 6.5%, זה המון, קצת יותר מדי ממה שרציתי, יכול להיות שזה באמת יגרום לי לפספס את הכניסה, אבל לדעתי שווה להסתכל על הלונג גם בטסלה, ופשוט תסתכלו על זה מנקודת מבט כזאת. יש מניות כמו SOXL, עם כמה שאני אוהב אותה, או אפילו AMD אם נסתכל עליה, אוקיי? שהירידות בשוק בשבוע האחרון פשוט ריסקו אותם, אוקיי? וזאת חברה שהיא נמצאת בתנופה, המניה שלה רצה הרבה זמן, ובשבוע אחד 10% נמחקים, נטו 10%, כן? אגב, יש פה סטאפ מעניין, תכף נדבר על זה, אבל 10% נמחקים כי השוק היה במצב לא טוב, ובעצם מה שקורה במצב כזה, זה שהשוק מושך איתו למטה מניות מסוימות כמו AMD, אבל מניה כמו טסלה, השוק לא משך אותה איתו למטה, להפך, טסלה מנצלת
את הירידות בשוק כדי ליצור לה ריטסט ואיזשהו במרכאות תירוץ לעליות, וההוכחה לכך אגב זה שביום שישי שהיה כל כך אדום בשער השוק, טסלה עולה 3%. זאת ההוכחה לזה שטסלה רק ניצלה את הירידות כדי לייצר ריטסט והיא לא באמת חלשה כמו השוק, וזאת ההשוואה שאנחנו רוצים לעשות פה, היחסי כוחות האלה בין השוק לבין המניות ולראות מי יותר חזק ממי. אז אנחנו מבינים שכרגע מניות השבבים שבדרך כלל חזקות מהשוק, דווקא עכשיו הן הולכות יד ביד עם השוק למטה, וכשהוא מתקן הן מתקנות מאוד חזק גם, אבל מניה כמו טסלה או מניות הקריפטו מנצלות את הירידות בשוק כדי לייצר לי ריטסטים ומחירים יותר זולים לעליות. זה מה שגורם לי לחשוב על טסלה כרגע כמניה שהיא פשוט חזקה מהמדד, חזקה מהשוק. בואו נקפוץ חזרה ל-AMD. דיברתי על זה שיש פה סטאפ מעניין, נטו כי הירידות, אומנם AMD לא ניצלה את הירידות לתיקון כמו בטסלה, אבל כן הירידות נעצרו על תמיכה ארוכת טווח מפעם שהייתה גם התנגדות פה, אז שוב, זה יותר הטווח הארוך, נראה שיש פה מחיר מאוד זול לתפוס את AMD, אולי היא תצליח לרדת עוד קצת לאזורי 120, אבל לא לסווינג, שוב, להשקעה לטווח ארוך, אנחנו נכנסים כרגע לאיזשהו אזור דימנד, איזשהו אזור שהמחירים בו יותר אטרקטיביים לקנייה, אז גם על זה שווה לפקוח עין, וזהו, אנחנו נתראה בתקווה ביום ראשון הבא, ויאללה, שיהיה לנו בהצלחה.